הכנה לשינה. נודע כי כל העולם עם כל הנבראים צריכים לקבל החיות מהבורא בכל עת ובכל רגע, שאם יצויר חס ושלום היעדר חיותו מן העולם אפילו רגע אחד, היה העולם ומילואו בטל ממציאות. ולכך נאות ויפה לו לצדיק שיהיה ממוצע בין הבורא ובין העולם ומילואו, לקשר הכל בו יתברך, שעושה שביל ומסילה, מעבר השפע והחיות וצינור להריק לכל הנבראים, שהוא המייחד שמיים וארץ, שמקשר כל העולם ומילואו להבורא, שלא יהיו מופסקים ממנו יתברך. מאור עיניים, פרשת יתרו.